דבר נוסף, היה יכול יתרו להישאר במקומו, מתגייר שם. שמה הוא בא למדבר? מדבר, מדבר שמן. איך, למה הוא בא? איך הוא בא? כשהמן ירד, קראנו שבוע שעבר, המן ירד, בתחילה המן ירד רק עבור עם ישראל. אמר משה רבנו, רק לעם. אמר הקדוש ברוך הוא, מה עם ערב רב? ערב רב שעלו אתכם, נכון, הם לא בסדר, אבל עלו אתכם, גם להם יהיה מן. אז גם יתרו, כשבא למדבר, גם קיבל את המן, אבל שמה הוא צריך לבוא? אומר יתרו, כשיש עם, שהקדוש ברוך הוא עושה ניסים ונפלאות, עושה להם ניסים ונפלאות, אני צריך לראות אותם, להיות יחד איתם, להתחבר איתם, להתדבק עליהם, מבחינת יודו וכבו.